שלום לכם תושבי שדה יעקב היקרים, הנה אנחנו נפגשים שוב. אני רוצה בסרטון הזה להסביר כמה נקודות שהן מאוד חשובות לכולנו. נתחיל עם הדבר הראשון. תודה לכם על מה שאתם עושים, תודה לכם על שיתוף הפעולה, תודה לכם על הדאגה לאחרים, תודה על הצוותים בצחי, תודה לוועד מקומי, תודה לכולם. אחרי התודות נדבר על מה שצריך לעשות, כי עוד לפנינו ימים לא פשוטים. אני רוצה לעשות סדר בעניין ההתראות. הרבה בלבול יש, אנחנו יודעים, הרבה מאוד בלבול. קיבלנו התראה, לא קיבלנו התראה. 10 דקות לפני, חצי שעה לפני, הרבה מאוד הבטחות וניסיונות לעזור לנו ולהקל עלינו, מה שמתברר לעתים כלא פשוט בכלל. אני רוצה לומר לכם בדברים ברורים שהגענו אליהם כמסקנה. דבר ראשון, קבוצת הצחי לחירום שפעלנו בה, שאנחנו פועלים בה מתחילת המלחמה, היא יתרון גדול. הקבוצה הזאת שמורה אך ורק להנחיה של כניסה ויציאה מהממדים. הקבוצה הזאת היא זאת שתקבע בסופו של דבר איך לפעול. כל האמצעים האחרים יכולים לבלבל, לעתים גם נאמרו דברים סותרים. לכם אני רוצה לומר, אנחנו עושים כל מאמץ כדי להיות בקשר כל הזמן, גם עם הגורמים האחרים, גם עם פיקוד העורף, גם עם מחלקת הדוברות של המועצה שעושה עבודה נפלאה. אנחנו בודקים איתם כל הזמן, בזמן אמת, מה צריך להוציא, מה צריך לדברר. כשיוצאת ההנחיה בקבוצת צחי חירום, זאת ההנחיה וצריך לפעול על פיה. בבקשה, תקשיבו לקבוצה הזאת, היא עובדת הכי מדויק שאפשר עד עכשיו, ובמקסימום, אם שם תצא הודעה שאחר כך תתברר כהחמרה, תאמינו לי, אחרי המלחמה יהיה לנו זמן לריב, ברוך השם שלא נצטרך, הכל בסדר. בואו נלך לדבר הבא. הדבר הבא הוא מאוד חשוב, תקשיבו. אנחנו מבחינת המערכת צריכים לדעת שברגע שיש התראה להיכנס למקום מוגן, אז צריך להיכנס למקום הזה ולא לצאת ממנו עד שזה מסתיים. חברים וחברות, אנחנו רואים במערכת המצלמות שיש לנו כאן במושב, לא פעם אחת אנשים שנוסעים תוך כדי אזעקות, אנשים שמטיילים תוך כדי אזעקות, כדאי מאוד להבין שמדובר ממש בסכנת נפשות. עשו הכל, יש מקלטים פתוחים, יש גם שכנים טובים שיכולים לארח אתכם, אל תהיו בחוץ בזמן התראות. אם יצא לי בזמן הקרוב, אני אשתף אתכם בסרטונים שמצולמים כאן בלילה, בלייב, תוך כדי אזעקות, איך נראים כאן השמיים, עם כל מיני פצצות ותאורות ודברים מאוד מאוד מפחידים, שטוב שאנחנו שם מוגנים, ככה צריך לפעול. הדבר השלישי, המקלטים שאנחנו מגיעים אליהם, מי שמשתמש במקלטים הציבוריים, בואו בזמן של הפוגה נשים לב, נקפיד לסדר, להכין לקראת. יצאתי עכשיו כדי לראות ולהכין את הסרטון הזה, ופגשתי קבוצת צעירים, חבר'ה נפלאים, חבר'ה מהנוער שעושים סיבוב עכשיו, ומשפרים ומנקים ומסדרים. כל הכבוד, פשוט יש לנו נוער נפלא, יש לנו באמת קהילה חזקה ותומכת וכזאת שעוזרת. אני רוצה לקוות ולאחל לכולנו שנמשיך להיות חזקים, שנמשיך לעמוד בכללים, שנמשיך לעשות את הטוב הזה, ובעזרת השם כשיגמר הכל ימשיך הטוב הזה לימים טובים יותר. אני בטוח שאם נקפיד ונמשיך בקצב הזה, אז הכל יעבור בשלום, קצת סבלנות. אגב, מי שצריך עזרה, מי שצריך סיוע, מי שצריך כל דבר, צוות צחי עובד, צוות הוועד המקומי עובד, כולם מגויסים לטובת ההצלחה של הדבר הזה, וכולנו רוצים להאמין ולקוות שבעזרת השם נעשה נכון, נעשה טוב, והכל יהיה בסדר. עד הפעם הבאה, תודה לכם.